ברוכים הבאים למושב הראשון אחר הצהריים. המושב הזה עוסק בלמידה ורשתות חברתיות. לכל מרצה ינתנו 20 דקות בדיוק. אני צריך להיות האיש הרע במקרה הזה. אחר כך זמן מספר שאלות קצרות. הראשון ידבר ניר תדהר מאוניברסיטת חיפה, שיספר לנו על מודל הוראה ליצירת קהילת למידה מתוקשבת באמצעות רשת חברתית. בבקשה. טוב, יש לי הפתעות. שלום. המודל שאני אציג הוא מודל שפותח במסגרת עיצוב של קורס למידה והוראה מרחוק. קורס מקוון בלמידה מרחוק בתואר שני במגמה הטכנולוגיות בחינוך בחיפה. הקורס פותח, עוצב על ידי פרופסור יעל קלי, אורנית סגי, דוקטור רחלי לוין פלד ואנוכי. ומי שהעריף את הקורס בעצם בסמסטר א' של שנת הלימודים האחרונה הייתה פרופסור, דוקטור רחל לוין פלד, אורנית סגי, ואני הייתי עוזר הוראה בקורס. גישות עכשוויות במדעי הלמידה, אני חוזר לדברים שכבר נאמרו, עושות בעצם שיפט מלמידה של הלומד הבודד ללמידה בקהילה. כשהלמידה בקהילה, זה תלוי בהגברה, כן, הלמידה בקהילה ממוקדת יותר לבעיות תוכן רלוונטיות ללומדים ובסביבה אותנטית, בסביבה שהלומדים חיים בה. אנחנו יודעים שהמחקר מראה ששילוב של טכנולוגיות בסביבות כאלה מאוד מקדם את הלמידה ותומך בעצם בלמידה סוציו-קונסטרוקטיביסטית כזאת. יחד עם זה, כשאנחנו מגיעים לשדה היישומי, לפרקטיקה, למה קורה בפועל בחינוך הגבוה, אנחנו רואים יישום מועט מאוד של למידה שיתופית בקהילה, במיוחד בקורסים מקוונים. למרות מגמות שדיברו עליהן כבר היום הרבה של תקשוב רב של קורסים בחינוך הגבוה, ההוראה והלמידה במרבית המקרים נותרו מסורתיות. ערוצי הלמידה בעיקר בין המרצה לסטודנטים ופחות למידה בין הסטודנטים לבין עצמם בלמידה של קהילה. מרבית השימוש שעושים בכלים מתוקשבים ובכלל זה גם ברשתות חברתיות, קורסים שעושים שימוש בפייסבוק וכו', ממוקד בעצם ביכולת של סטודנט ליצור קשר מול מרצה, ביכולת של סטודנט לצרוך מידע בין אם ממאגר מידע מסוים ובין אם ממשאבי המידע של האוניברסיטה, ספרייה וכו'. אנחנו מבינים ששינוי בהוראה מצריך שינוי בגישת ההוראה של המרצה וזה אחד הקשיים הגדולים שיש לנו. דבר נוסף, ישנו קושי אמיתי ביישום של פדגוגיות חדשניות בתוך סביבת הלימוד הקיימת, קורסים רבה משתתפים, בעיות של פסיליטיז, של מחשבים וכולי שצריכים לתמוך את הלמידה הזאת. מה זה קצת קהילת למידה? אז האמת שקהילת למידה או קהילה בכלל הוא מושג שיש בו אינפלציה גדולה, הוא מושג קצת לאוס היום. בדרך כלל כשאנחנו מדברים על קהילה ולמידה בקהילה באינטרנט, אנחנו מדברים על קבוצת לומדים שמתקשרים ביניהם ויוצרים ביניהם אינטראקציות ותקשורת סביב האינטרנט, ולא בדיוק על זה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על קהילת למידה. פורום בנושא בישול או פנייה למומחה של כללית באתר כללית, למרות שהיא מתבצעת בפורום ולמרות שיש בה תקשורת לפעמים בין החברים, היא לא קהילת למידה, היא תקשורת בין משתמשים ברשת באינטרנט. אז מה זה כן קהילת למידה? קודם כל המטרה מגדירה, המטרה בקהילת למידה היא הלמידה עצמה. הקהילה שמה לעצמה את המטרה ללמוד ביחד וללמוד איך לומדים, כחלק מתהליך מתמשך של בניית הידע של הקהילה ובניית הזהות של הקהילה. זה מאוד שונה מהרבה דברים שאנחנו מכירים, הרבה פעמים בעיקר בחינוך הגבוה, שבו התוכן לפעמים הוא המטרה, לפעמים הציון הוא המטרה, ולא בהכרח הלמידה ולא בהכרח ללמוד איך לומדים. דבר נוסף זה המאפיינים שחלקם אנחנו מכירים אותם לא חדשים, הלמידה היא מבוססת על פעילות של הלומדים,
יש הרבה השתתפות של הלומדים כחלק מהלמידה, ויש מושג נוסף שצריך להרחיב עליו שנקרא inculturation או תרבות. בעצם הדרך שבה הקהילה בונה לעצמה את הזהות, את השפה, את הנורמות, את הערכים, ובעצם מייצרת קבוצה, לא רוצה להגיד סגורה או פתוחה, זה סיפור אחר, אבל עם תרבות מוגדרת ועם זהות מוגדרת. הדבר השלישי באמת הוא סוגי הפעילות שמתרחשים בקהילה כזאת, שבו הלומדים מנהלים בעצם מסע ומתן על המשמעויות, מייצרים המשגה, מייצרים שפה, מייצרים נורמות פעילות והשתתפות, לפעמים מגדירים תפקידים של בעלי תפקידים בתוך הקהילה הזאת. גם הפעילויות האלה אנחנו מבינים שהן לא שכיחות בהרבה מאוד קהילות למידה שאנחנו מכירים, שבהן הנורמות הרבה פעמים מוכתבות מראש, מוגדרות על ידי המרצה או דברים כאלה, ומשתמשים בהמשגות של מומחים חיצוניים וכו'. כדי לסכם, אפשר להשתמש במאפיינים שקבעו ביאלצ'יק וקולינס לקהילת למידה, שמדברים קודם כל על כך שחברי הקהילה הם בעלי המומחיות, והתרומה המגוונת שלהם חשובה לקהילה. הכוונה היא לא בהכרח מומחים, אלא בעלי מומחיות. גם בן אדם שיש לו ניסיון פרקטי מעשי, וגם בן אדם שיש לו חוויות אישיות, והוא יכול להביא את הדברים האלה לקהילה ולתרום מהם, היא תרומה בעלת ערך והקהילה מעריכה אותם ולומדת מהם. המטרה היא מטרה משותפת, לא מטרה יחידנית. אני באתי לפורום, לקהילה, כדי ללמוד ולהשאיר את הידע שלי, אלא אני באתי כדי להיות חלק ממשהו ולקדם את הידע ומימונות משותפות. כמובן, כמו שאמרתי, ישנו דגש על למידה ועל הדרך שבה לומדים, פיתוח מיומנויות למידה, ובנייה ויצירה של מנגנונים לשיתוף בידע. התפיסה הזאת הייתה בעצם המצא שעליו פיתחנו את הקורס שלה, גידלנו את השתיל הזה של הקורס, כשהאתגר המרכזי היה להביא את התפיסה הזאת של קהילת למידה למציאות של קורסים בהוראה מרחוק וקורסים בחינוך הגבוה. קורס למידה והוראה מרחוק שאותו הצבנו עוסק בהיבטים תיאורטיים ומעשיים בלמידה והוראה בסביבה מתוקשבת. הלמידה בקורס נעשתה מרחוק כולו, למעט מפגש פתיחה שבו עשינו היכרות ורשמנו את האנשים לסביבה, ומפגש סיכום שעשינו איזושהי רפלקציה. כל הלמידה בקורס התבצעה מרחוק, סביב אתר קורס מרכזי ואפליקציות רשת שנועדו להשלים פעילויות נוספות שרצינו לעשות. בקורס עשינו שימוש מאוד משמעותי ברשת חברתית בגוגל פלוס, כדי ליצור סביבת דיון בלתי פורמלית, שהמטרה שלה הייתה לתמוך בהתפתחות של הקהילה, ואני ארחיב על זה אחר כך. המבנה של הקורס. הקורס בעצם בנוי סביב חמישה נושאים מרכזיים שבהם עסקנו, כשעל כל נושא בעצם ביצענו את כל התהליך, את כל המעגל שאני מראה כאן, בעצם בצורה איטרטיבית נגענו כל פעם בכל התהליכים, בכל הנושאים. ומה בעצם עשינו סביב כל נושא? אז הערוץ המרכזי, כמו שאתם רואים, הוא ערוץ התכני, בעצם ערוץ התכני. השלב הראשון היה כניסה של סטודנטים לאתר קורס. אתר קורס נבנה בגוגל סייטס, הוא לא שונה מהרבה אתרים אחרים שאתם מכירים. סטודנטים נכנסו לאתר, קראו את המטלות, הורידו את המאמרים, קראו את המאמרים. בשלב השני התבצע דיון בלתי פורמלי בקהילה, ברשת חברתית על גוגל פלוס, רשת די דומה לפייסבוק במאפיינים שלה, שבו הקהילה בעצם הבנתה בצורה בלתי פורמלית את ההבנה שלה לגבי החומר התיאורטי. היה שם דיון לגבי המושגים, היה שם קישור בין המושגים ובין הדברים שעלו בחומר התיאורטי לתחומי הידע והעשייה של הסטודנטים וכו'. שלב השלישי היה הבנייה יותר פורמלית של הידע, שנעשתה על מיינד מאפ, זה אפליקציית רשת של מפת ידע שיתופית, ובעצם בעריכה שיתופית של מפת הידע הסטודנטים הבנו לעצמם את והתעסקו בסוגיות שדנו בהם בדיון בגוגל פלוס והדברים שהם קראו במאמרים. והשלב השלישי, הרביעי, היה בעצם בנייה של תוצר שבו הסטודנטים התנסו בעיצוב של פעילות למידה מרחוק, ניהלו אותה והעריכו את הפעילות של הלומדים, כשבעצם כל צוות עיצב פעילות כזאת בנושא מסוים והפעיל אותה על חבריו, על שאר חברי הקורס. לערוץ התכנים באים שני ערוצים משלימים מאוד מרכזיים. אחד הוא הערוץ החברתי. שוב, בגלל שרצינו לבנות פה קהילת למידה,
היה לנו מאוד חשוב שהעולם החברתי של הסטודנטים השלם ייכנס לתוך תכני הקורס ולתוך התהליך. בערוץ הזה סטודנטים דנו על הנורמות, בניגוד לדברים שאנחנו מכירים, הנורמות לא הוכתבו מראש, סטודנטים החליטו מה נחשב השתתפות בקורס ובאיזה היקפים, מה נחשב עשייה משמעותית ומה לא, איזה תרומות מצופות מסטודנטים בשיח הזה ואיך לקיים אותו. וכמובן הביאו גם הרבה דברים אחרים, כשהכל היה בסדר, אנשים העלו תמונות של הילדים שלהם, אנשים הביאו case studies מפעילות שהם עושים בבתי הספר וכולי, כל הדברים האלה נכנסו לתוך הערוץ החברתי, שאני מזכיר בתוכו גם היה השיח הבלתי פורמלי על התוכן, על המאמרים. הערוץ השלישי הוא ערוץ משלים שנקרא ערוץ תמיכה טכנית שיתופית, גם מתוך הרצון לתת לסטודנטים עוד הזדמנות להתנסות בכתיבה ובפעילות שיתופית, וגם מתוך ההבנה שזה קורס מורכב, סביבות טכנולוגיות רבות, הרבה כלים, היה לנו חשוב שיהיה איזשהו ערוץ תמיכה, ובמקום להביא את ערוץ התמיכה מבחוץ, נתנו אחריות לסטודנטים עליו. סטודנטים התחלקו לצמדים, כל צוות לקח, בחר לפי העדפות האישיות שלו והידע והמומחיות האישית שלו, בחר כלי שעליו הוא עושה תמיכה שיתופית, בנה מדריך, ובעצם ניהל תמיכה טכנית לסטודנטים לאורך הקורס. המחקר הנוכחי, בקורס השתתפו 14 סטודנטים, כמו שאמרתי, תואר שני במגמה הטכנולוגית בחינוך, חלקם סטודנטים לשנה א', סטודנטים לשנה ב', וגם דוקטורנטית אחת. המטרה של המחקר הנוכחי, שהוא חלק קטן מתוך מחקר יותר ארוך שאנחנו עושים על הסביבה הזאת, הוא בעצם לבחון את מרכיבי העיצוב המרכזיים בקורס והתרומה שלהם ללמידה, האם וכיצד התפתחה קהילת למידה, ואת התרומה, את הדלתא של הרשת החברתית להשגה של המטרות האלה. השיטה שלנו הייתה שאלון תפיסות שעבר לסטודנטים, שבהם שאלנו אותם על המרכיבים האלה, ועל ההשפעה של גוגל פלוס, על ההתפתחות של קהילת למידה. אז מה מצאנו? קודם כל, במרכיבי הקורס, אתם רואים, זה מחולק לערוצים השונים, מופיעות פה הפעילויות השונות, או המשימות השונות, הערוצים השונים, בתוך כל ערוץ מהמודל. אפשר לראות שמצד ימין, שבערוץ התכני בעצם, וזה לא כל כך חדש, למרות שזה מאוד משמעותי, הסולם פה הוא סולם ליקרט מ-1 עד 5, אתם רואים את התוצאות. אפשר לראות שבאמת כל הנושא של עיצוב פעילות בצוות קטן והפעלה של פעילות מקוונת היה לסטודנטים מאוד משמעותי, גם העיצוב של הפעילות, גם ההשתתפות כלומד בפעילויות שאחרים עיצבו, וגם ההתנסות בהפעלה וניהול של פעילות כזאת, הערכת הלומדים וכו'. בערוץ החברתי אפשר לראות שהשיח החברתי בגוגל פלוס הוא ערך על ידי הסטודנטים כמאוד מאוד משמעותי ללמידה שלהם, וגם פעילויות חברתית שהם ערכו, פעילויות חברתיות שמקוונות, שהם ערכו בגוגל פלוס, פעילות של חידות וחידונים ומפגשים סינכרוניים, והסינכרוניים שהם ערכו, היה להם מאוד משמעותי בלמידה. אפשר גם לראות שהנושא של, בערוץ התכני, שהנושא של עריכה שיתופית במפת הידע לא היה כל כך מוצלח, להבנתנו בעיקר בגלל שחוסר נוחות של שימוש בכלי, שיצר כל מיני בעיות, ויצר כל מיני קשיים, זה גם כן חלק מהעניין בלמידה מרחוק. נכון מאוד, זה בדיוק מה שאני, לאן אני חותר. יש ערבוב מאוד מה? אני אסביר עוד מעט גם למה, אני חושב. לגבי התפתחות של קהילת הלמידה, אז אפשר לראות שהקהילה מאוד העריכה, גם כאן השאלון, הסולם 1 עד 5 ליקרט. המומחיות הוא ערכה מאוד משמעותית בתרומה והתרומות המגוונות של חברי הקהילה לתוך הלמידה של הקהילה. סביבת הלמידה היה בה הרבה מאוד מנגנונים לשיתוף, וכל המרכיבים האחרים שקשורים לזהות, לתחושת ביחד, לתחושת אחריות משותפת על הידע שנוצר בקהילה, וכמובן הדגש על למידה ועל איך לומדים ואיך נכון ללמוד וכו'. כל המרכיבים האלה היו, יצאו מאוד גבוהים והיו מאוד משמעותיים. אז מה עשה לנו פה הרשת, עשתה לנו פה הרשת החברתית? השיח הבלתי פורמלי, זה
ציטוטים מתוך דברים שכתבו הסטודנטים. השיח הבלתי פורמלי היה הלב של הקהילה, והיות והקהילה היא עיקרה וירטואלית, תפקידו של הלב הוא חיבור ויצירת המוטיבציה והאנרגיה הדרושה ללמידה. המפגש שלי עם תמונות ותובנות אישיות שעלו בגוגל פלוס, בנוסף לחשיבה על הלמידה, גרמו לי להרגיש מחובר ומחויב לעשייה, גם שהיה לי קשה, וגם שהרגשתי, גם כשהרגשתי לפעמים שהלמידה הזו דורשת ממני הרבה מעבר לשעות שקצתי לקורס. גוגל פלוס הייתה הסביבה האידיאלית ליצירת מעורבות חברתית וקהילת למידה, כי אפשרה שיתוף חברתי, רגשי וידע אישי. הסביבה מאפשרת שיח ומזמנת קומיוניקציה ongoing בין חברי הקהילה. השיח הזה הוא שיצר את תחושת הקשר שנוצרה בין חברי הקהילה, והוא זה שיצר את האווירה הנעימה, המפרגנת והחוקרת של הקהילה. מה המסקנות שלנו? קודם כל, התפתחות של קהילת למידה מקבוצת לומדים בלמידה מרחוק היא לא טריוויאלית, כמו שדיברתי קודם. להביא אנשים שלא נפגשים ולא מכירים וליצור חיבורים גם חברתיים וגם רגשיים וגם חיבורים משמעותיים של ידע ביניהם וליצור מתוך זה תחושה של זהות של קהילה היא מאוד משמעותית. זה לא פשוט. בעיצוב של הקורס אנחנו מרגישים שהצלחנו לייצר את כל המאפיינים של קהילת למידה. זה קרה בעיקר בגלל ערוצי השיחה הפתוחים והשיתופים שאפשרו באמת לאנשים שונים להביא את התרומות המגוונות שלהם לתוך הקהילה. ההתנסות המעשית של הלומדים, כמובן ההפעלה של הלומדים, בעצם העברת האחריות ללומדים וההפעלה שלהם כמעצבי למידה. וכמובן הדגש על שיתוף בידע, למידה שיתופית בכל המרכיבים, זה אנחנו מכירים. עוד מעט, בסוף, תודה. כשאנחנו מנתחים קצת את התרומה הייחודית של הרשת החברתית, אנחנו רוצים לשים את זה על כמה דברים. קודם כל פדגוגיה, נתחיל מכאן. לשים רשת חברתית זה לא מספיק. אז מה היה פה שונה? בערוץ המרכזי, שהיה הערוץ של הגוגל פלוס, הסגל כמעט ולא היה מעורב. ההתערבות שלנו הייתה מינימלית ממש בתחילת הקורס כדי לראות שהאנשים מתמצאים ומרגישים בעניינים, ואחרי זה לא היינו שם. השיח הזה היה שלהם, הערוץ הזה היה שלהם, הם קבעו על מה ידברו שם, איך ידברו שם ובאיזה מינונים, וזה עשה העברת אחריות מאוד משמעותית על ערוץ השיחה המרכזי של הקהילה. דבר השני, כל סוגי התקשורת פה והשיח היו מעורבבים, ונוצר משהו שהוא די דומה לקהילות פרונטליות או פיזיות שאנחנו מכירים, שבו אנשים שנפגשים מדברים על הכל, הם מדברים על החיים האישיים שלהם, מדברים על החיים המקצועיים שלהם, והם גם משתפים בידע שהם למדו. אנחנו חושבים שהערבוב הזה של המרכיבים יצר איזשהו סינרגיה בין המרכיבים השונים. הדבר השלישי, הערוץ הזה לא היה מונדס, למעט הציפייה להשתתף וההגדרה שלנו שזה ערוץ משמעותי שאנחנו רוצים לראות בו את כולם, לא הגדרנו איך ולא הגדרנו כמה, וזה הפך את זה למשהו הרבה יותר פתוח וחופשי. והערוץ הזה היה ערוץ א-פורמלי, הוא היה מיועד לשיחה ושיתוף, לא הוגדרו בו משימות ולא מטלות ולא פעילויות הערכה ולא כל הדברים האלה שאנחנו מכירים מפעילות פורמלית בקורסים. קצת כן על הטכנולוגיה, כי זה לא, כמו שדובר פה היום הרבה, זה חיבור של הדברים. אנחנו חושבים שגם הטכנולוגיה של רשת חברתית יש פה מרכיב משמעותי. אז קודם כל מדובר בטכנולוגיה מאוד גמישה, בשלה יחסית, שלמה ומוכרת. הטכנולוגיה מאפשרת לאנשים שונים לתרום בכל מיני מובנים. אפשר לתרום שם בטקסט, בארוך וקצר. אפשר לשתף דברים, קישורים מאתרים חיצוניים, אפשר לשלב וידאו, אפשר לשלב אודיו, אפשר הרבה דברים, וזה נותן לאנשים שונים שבאים עם כל מיני, גם עם ערוצי למידה שונים וגם עם סגנונות וגם עם תחומי עניין שונים להביא את עצמם לתוך הערוץ הזה. והטכנולוגיה הזאת היא מוכרת לכל הסטודנטים, היום יש פייסבוק. כל הנושא של תחושת זרות והמס שאתה משלם על למידה של סטודנטים סביבה חדשה לא היה כאן, הם מהר מאוד הרגישו בנוח, מהר מאוד הרגישו שזה שלהם, וזה מאוד מאוד עזר. דבר שני, זאת פלטפורמה ששמה במרכז את השיחה ואת השיתוף, בניגוד להרבה כלי ווב 2 אחרים שאנחנו מכירים ועושים בהם הרבה שימוש, וויקי, בלוגים וכולי, שבמהותם נוצרו כדי ליצור תוכן ועליו הוסיפו מנגנונים לשיתוף ולשיחה. פה זה פלטפורמה ששמה במרכז את השיחה והשיתוף והופכת את הכל להרבה יותר קל ומהר.
והדבר השלישי זאת הזמינות. בקהילה מרוחקת כזאת, התחושה שהקהילה איתי, שאני יכול לגשת אליה, שאנשים רואים מה אני עושה, שאנשים חשופים לזה, היא מאוד חשופה. וכשהטכנולוגיה מאפשרת זמינות אונליין ואופליין, סינכרונית ואסינכרונית, פייס טו פייס בווידאו, גם המחשב הנייח בבית וגם מהניידים באפליקציות לכל הסמארטפונים והטאבלטים, אז יש תחושה שלמרות שאני לא מרגיש את האנשים, הם כל הזמן איתי, אני יכול לגשת, אני יכול לשתף אותם בכל מה שקורה. יחד עם זה חשוב לנו להגיד שכל זה בעינינו לא מביא את הלב. והלב של מה שקרה בקורס המאוד מיוחד הזה, הוא העובדה שלקחנו ערוץ שבדרך כלל בסביבות למידה מתוקשבות ובקורסים מרחוק, הוא ערוץ משלים, ערוץ השיח בין הסטודנטים, הוא ערוץ משלים לערוץ התוכן, אנחנו שמנו אותו במרכז. אמרנו, ככה לומדים, זה הלב, תביאו את מה שיש בסביבת הקורס, תביאו את המאמרים, תביאו את הדוגמאות שלכם מהחיים הפרטיים, אבל כאן אנחנו לומדים בערוץ הזה, הלא פורמלי, שאנחנו לא נמצאים בו והוא רק שלכם, וזה עשה את העברת האחריות לקהילה, ולא היה להם קל, אבל זה עשה את העברת האחריות המשמעותית הזאת לקהילה, וזה מה שהפך את זה לקהילה שהיא גם חיה ונעימה ותוססת ואנשים אוהבים להיות בה, וגם מייצרת למידה משמעותית. תודה. כן. אחד בכלל ששמעתי בסוף ככה שאתה דיברת בעיקר על שיח, אבל השאלה היא במערכת הנתונה הזאת, אם גם יתאפשר להם ליצור חומרי למידה ולשתף. כן, כן. הדוגמאות הן... מה? צודקת רחלי, אני אחזור רגע אחורה. יופ, זה הקטע עם פרזי, זהו. בחץ הזה אפשר לראות כאן שבעצם ההשלמה, בערוץ התוכן, ההשלמה של כל נושא, החלק האחרון בלמידה של כל ערוץ תוכן, היה פעילות שעיצבו הלומדים. ממש מאפש, from scratch, הם קראו את החומר, אנחנו לא אמרנו להם מה לעשות, הם באו, הם בנו בעצמם איזשהו קונספט לפעילות שאמורה להדגים וללמד את העמיתים שלהם את אותו נושא. למשל, סטודנטיות שדיברו על למידה ניידת ועשו פעילות שבה הלומדים למדו באמצעות טוויטר ווייסרד, הקליטו אודיו וחיוו את הדרך, זאת אומרת, עשו פעילות למידה ניידת באמצעות טוויטר, הם הביאו את הפלטפורמה, הם הביאו את הרעיונות לזה. היה להם מפגש מקוון איתנו בווידאו שבו הם עשו לנו איזשהו פיצ'ינג ואנחנו נתנו להם את הרעיונות שלנו, חיוונו את הדעה על העיצוב, ואחר כך הם הפעילו את זה על כל הקהילה, בנו אתר בשביל הפעילות הזאת, חיברו את החומרים, העלו את הפלטפורמות והכל, והפעילו את הפעילות הזאת. קיבלו עליה פידבק מהעמיתים שלהם, ובסוף העריכו את העמיתים שלהם על ההשתתפות ועל הפעילות בזה. את זה עשינו בכל תוכן. כן. שאלה נוספת, תהיה? כן. בתוך הניסיון שצברת, מה הבנות שלכם לגבי הפוטנציאל להרחבה ועוד דיסציפלינות ובכיתות עם מספרים יותר גדולים? זה היה 14 סטודנטים. אני לא חושב שהדיסציפלינה היא... אני קשה לי לדבר על זה כי אין לי ניסיון בזה, אבל אני יכול להגיד משהו בתחושה שלי. אני לא חושב שהדיסציפלינה פה היא העניין. יש פה עניין פדגוגי. הרשת החברתית, גוגל פלאס, מאפשרת להפך, במובנים מסוימים, קהילות עם, בהיקפים גדולים יותר, יש לה יתרון, כי יותר לומדים, תורמים יותר, השיחה זזה יותר מהר, יש תחושה של חיות, שהרבה פעמים בקהילות קטנות יש תחושה שזה מת, כי עולה פה תגובה ושם תגובה, ובמובן הזה, קורסים גדולים יש בהם הזדמנות. צריך להגיד שהיו לנו פה ערוצים משלימים, שבקורסים גדולים יכול להיות קשה לעשות אותם. היכולת של צוותים להתייעץ איתנו היא קטנה. מצד שני, בגלל שאנחנו לא היינו המוקד,
ורוב העשייה נעשתה על ידי הסטודנטים בינם לבין עצמם, והנקודות ההתערבות שלנו כסגל היו בעיקר סביב הפעילויות שהסטודנטים עיצבו. גם אם אני עושה קורס גדול וקובע זמנים שבהם צוותים באים לעבוד עם מרצה, אני חושב שזה יכול לעבוד. אבל יש פה, הקושי הגדול שלנו היה להיות שם בלי להיות שם. כמה, אוקיי, כמעט כמו הסטודנטים, לא סתם, היינו שלושה אנשי סגל, אמירה שלנו היא שלמידה כזאת, למידה שיתופית, גם למידה מרחוק, היא לא בהכרח מקטינה את כמות הסגל שצריך להיות בקורס, כי צריך לעקוב על מה שקורה, צריך להיות בעניינים, אם דברים קורים ואנחנו לא שומעים, אחר כך שהסטודנטים מדברים איתנו, אנחנו לא יודעים להיות שם. אבל אני חושב שגם שניים יכולים לעשות את זה. תודה רבה.